אנחנו כבר... ימי, קומם! היום, ה-31 לא, לא מצומצמת. היום, כ"ט בנובמבר 1948, נוסדה מדינת ישראל. היא מדינת ישראל. אנו במדינה יהודית. בארץ ישראל. למען הקמת מדינה יהודית. בארץ ישראל. היא מדינת ישראל. לא נכנסנו גם בזה, במצוא להיסטוריה. לא, מצוא להיסטוריה הייתה לא רע בכלל. כן, בטח. 40 בדיוק. 55 מינימום. קיצר. נשאיר לכם שיר. איזה שיר נשאיר? החיים שלך היה אקספרנט. יאללה. לא, לא, זה שיר קשה קצת, כן? נכון. לא, שיר. אני אוהב אותך עדיין, מאמי, תחזרי. זה החיים שלנו ככה. נוף נוף יש הודעה, רק רגע. אני אוהב אותך עדיין, אני ומחכה ליום שהדברת. טוב, תקשיבו כולם. ותביני שאיני, איני יכול. איני יכול. מה? רגע, זה לא לוידאו. יאללה, זה לא יפה, זה לא יפה, אני לא אוהבת שנכנסים לי ל-ICQ בלי סיסמה. זאת אומרת, טוב, תשנו, אני אעשה לכם שיר הבא ספוטה. טוב, תביא. זה החיים שלנו כאן. אבל הסוף שלא מסתדר. אני חייל בצבא שלך והשלום שוכן בך, אתה תקווה, אתה שלווה, אתה לא בקסם. גם אני עושה קלוזאפ. יואו, איזה יפה. אני נופלת. אתם על הבלוג שלנו. OMG. אומייגאד. היום אנחנו נדבר עם רועי. רועי. לא יורי. היי בנות. היי נדה. אני צריכה לעשות קצר. קיצה, אנחנו יכולים לספר למה ספיר לא עומדת ואנחנו לא הלכנו. למה לא הלכנו? כן אוכל. אז העדפנו ללכת אליי הביתה, לנופר בסוגריים. כן, תרשמו. היה כיף, היינו במקושרים וזה, כאילו ימין לדעתי לנופר, אין מקושרים. היה מאוד מאוד מענה. ימין חושבת שיקושי קצת שעשה לה את הפרצופים. וזה בסדר. בקיצור יש לנו בגרות עוד מעט, ואנחנו ממש חופרות, וכבר תראי 3 דקות. יפה. והפוני שלי מטולטל, זה גם לא בסדר. אבל בכל מקרה אני יפה. תודה לכולם, תודה. אתם לא צריכים אתם תצביעו בנו מדי יום. תודה לכולם. בוא נעשה כל יום סרט, לא כל שבוע. בלוג, אין לנו כל מה שבוע, זה הרבה זמן. לא נכון, כל שבוע. ככה היה להם מתח, הם יכולים גם להגיב לנו, שזה מדבר מקושרים, בתגובות. כן? אנחנו נתחיל לספר סיפור, אבל הציונות עולה אף אחד טוב. שזה יישאר בינינו. אנחנו בהתלבטות נורא. מה ההתלבטות שלנו, ימית? תשמע. ארץ אחרת, גם אדמתי בארץ אמרנו עדן שאין לך אחים, יש לך אחים? נכון, נשלחים קלומי, נו. תסגר את זה את הבלוק שלנו. תגידי לנו. תגידי לעשות איזה מאמי, אני אוהבת אותך. כן, את אוהבת אותנו פעם? עשה לי עשה לי אולי ידעו. ככה זה ביחד. והקרוב שמסתובב ולא מוצא מנוחה. תשאיר מקום לעוד סוכריה. אז תקשיבו. עדן, זה בשבילך. מכל הלב חמוד. וואי, פה אני לא מסתדר. תגידי לו, תגידי שלא זה ברכה. תענג, היום. אז 21 והפנים. במה? היום עשית לי קצת סרט.
זה סרט, כן. אבל בסדר, נו. אבל בסדר, אני רגילה. אבל אני כבר רגילה. אז אני התרגלתי כבר. וזהו, אני אוהבת אותך. היא אוהבת אותך. אתה רואה? אתה שומע? היא אוהבת אותך. אתה קצת טיפש וזה, אבל אני מטומטם. גם אין טיפשה, בסדר. לא, כאילו, שני אחד טיפשים, אתם מתאים לך לשני. את לא טיפשה בכלל. אני אצלכם. אני החכמה בזוגיות. אז קיצקט. למה פונים מטולטל? לא, זה מה זה לא מחמיא. נו, אבל אתה יכול להגיש ברכה לעדן משהו נורמלי. בסדר. היא יודעת שתוצאות אותו, משהו אחר. רציתי תגידי לו שהוא אשם שזור לך בים. תגידי לו שהוא החיוך שעל פניי. אתה האור שמעליי. תגידי לו, אתה האור שבעיניי. בעיניי, השמש בחיי. אתה התקווה שמובילה אותי. אתה הדשא שאני דורכת עליו. היי! לא, זה לא יפה. לא. סליחה, נכון, וואי, נכון. אני אגיד אחרי חשבתי על זה. כאילו זה מקוסף הזה, הולכים על הדשא. מטאפורה, כן. היה לנו מתכון בזה. היה לנו מתכון בזה. היה קשה. לא, היה קל. היה בסדר, עד שהעבירו אותי מקום. דווקא בקטע הקל, שאפשר להעתיק מימית, אבל עדיין לעשות פוסטמה, העבירו אותי. תראו, אנחנו פרחולות, יש לנו. בהפעלה. פרחולות וספאות. אנחנו גם יכולים לחפש את הגדיין. כן. נראה לי שאנחנו יכולים שאנחנו מדברים בעצמנו, צריך לסיים את פאגי אחר כך. הוא מאוד הוסיף לבלוגות. אומרים שיעסיקו אותנו. אז תגידי משהו לאלה. אני רוצה רק לציין שאני היום לא נראית מיטבי וגם ימית, אז אל תתחפשו, טוב? טוב? אתם אומרים שהיא לא נראית במיטבה. תגידי לו, עדן. אתה הגנת? עדן? לא, מי אמור, איף נופר. I come to in קריית שמונה. Just to say to love you. לך תגידי, ימית, לכי תגידי לו שאני בנינה. לא נבחן שלנו לעניין, כן, אני אומרת לו, למה לא? אני אישה משוחררת. לא, אני אישה משוחררת, את לא. את צוחקת. אנחנו נעבור לקטע השני, לא טוב. אנחנו לא צודק, אוקיי, כל הזילד. טוב, עדן, אנחנו דיברנו לך מספיק. תפלט. אנחנו נספיק כל הזילד, ויש שם ממש כיף, יהיה ריקודים, יהיה כיף, יהיה ערוץ 24, אולפן. אנחנו נהיה מנחות, אנחנו נהיה מנחות. תראו אותנו, אתם יש לכם זכות להיות ראשונים שצריכים בנו, כן? רציתי על זה גם יקבלו אותנו מאוד. אתם גם, יהיה לכם פרוטקציות, ממש. יום ראשון יש לנו גם רעיון עבודה, להיות מדריכות בקטנה, אנחנו נעשה לילדים תיארו. אין, אנחנו נהיה עשירות, ואז נוכל בכלל לנסוע לקריית שמונה לבקר את עדן. כן, בטח. כאילו, כן. יואי, נספר את זה! רגע, אנחנו עושים בלוג, בואי תשמע. הנה, זאת הסיר שלנו.